עכשיו להרצאה אנטי-ישראלית בכנס של מורים במכללת ספיר. מורים שהיו במקום אומרים כי מרצים שהשתתפו ביום העיון העלו טענות והסיתו כנגד מדינת ישראל ונגד שר החינוך בנט. הכתבה של טל מאיר. תיאור אתני, נקבה, מדינת אפרטהייד, אלה רק חלק מהביטויים שמרצים במכללת ספיר האשימו את מדינת ישראל לטענת מורים לאזרחות שהשתתפו בהשתלמות במכללה. הייתה שם אחת שהיא דווקא הייתה יותר מתונה, אוקיי? אבל היא אמרה שהיא הייתה למעשה לפתור את הבחנה בין ג'נוסייד לבין שואה. חטאה בדבר אחד, חטאה בדבר אחד שהיא הראה, שבחטאה צה"ל ביצע בשנת 48' טיהור אתני. העדות הזו היא של אחת המורות שהשתתפו ביום עיון למורה אזרחות במכללת ספיר. שם הכנס, 70 שנה לישראל, משילות, מנהיגות ואזרחות, נשמע תמים, אולם הוא לא מסגיר את מה ששמעו שם המורים. אני, מה שקומם אותי כשאמרו, אם אנחנו נכיר ודיברו על צוק איתן שעושים טיהור, וואו, זה גמר עליי. המורים הגיעו לכנס של מכללת ספיר שמוכר על ידי משרד החינוך כגמול השתלמות, אולם באותו הכנס מרצים תקפו והסיתו גם כנגד שר החינוך נפתלי בנט. זה התחיל למעשה בממש, הטפה פוליטית קיצונית ומתיסה. לדוגמה, התחילה יחידה שהיא מתחברת לשיורת על שר החינוך, היא טוענת ששר החינוך והמדיניות שלו, כמובן היא מכלילה את זה, היא תגיע את זה כמדיניות של הפות הסוגות. אנחנו משלטים בחינוך לאזרחות של למעשה התגלמות הפשיזם. הדברים האלה הובילו לגל של תגובות חריפות על ידי מורים שמחו על כך ברשת. חלק מהם סיפרו לנו כי חששו להביע הסתייגות בפומבי. הייתה עוד מישהי שאמרה שאם לא נדבר על התיאור האתני, הסכסוך לא ייפטר ומשם גם לא יכולתי. ואז אני אמרתי, אם את חושבת שאם נכיר במושג תיאור אתני והסכסוך ייפטר, זה טועה. ומשם התחיל הכל, אף אחד לא יודע לדבר, אבל אני הרגשתי שאני, מה אני עושה פה? הוא דיברה על ג'נוסייד, דיברה על תיאור אתני, דיברה על השואה, דיברה על הנכבה. חופש הביטוי באקדמיה בישראל לעתים חוצה קווים אדומים, אם לשפוט על פי העדויות שנשמעו היום במכללת ספיר. כתבתנו טל מאירת עם התגובות. כן, אז ממכללת ספיר נמסר לנו שהמכללה עירכה את הכנס השנתי של האגודה הישראלית למדע המדינה. כל מידע בנוגע לתכנים יש להפנות ליושב ראש האגודה. אנחנו פנינו ליושב ראש האגודה, לאגודה עצמה, והם לא נתנו לנו עד כה תגובה. אבל פנינו גם למשרד החינוך, וחשוב להדגיש שמדובר בכנס שנותן גמול השתלמות למורים. זה לא כנס של משרד החינוך, ובעקבות הפנייה שלנו, זה מה שהם אמרו לנו. מצער מאוד שגוף אקדמי כאגודה למדעי המדינה פגע ביהודו ובמוניטין שלו כאשר הביא לשורותיו גורמים שגרמו לו להיראות כאירוע פוליטי במקום להעניק למורה אזרחות ידע וכלים מקצועיים. המשרד קורא לאגודה לבצע בדק בית פנימי בנושא, שכן לא נאפשר בעתיד השתתפות מורים בפאנלים שמסיתים ופוגעים במדינת ישראל. ונציין כאן שהמורים טענו בפנינו שמי שהזמין אותם לכנס זו מפקחת ללימודי אזרחות, אז כנראה שגם במשרד החינוך יצטרכו לעשות איזשהו בדק בית קל. בהחלט, פרשננו אראל סגל איתנו כאן באולפן. שוב אנחנו רואים את הפוליטיזציה באקדמיה, כרגיל, אל השמאל. טוב, קודם כל חופש הביטוי הוא ערך נעלה במדינה דמוקרטית, וטוב שכל אחד יכול להגיד את דעתו, גם מורים לאזרחו, גם אנשי האגודה לזכות הציבור לדעת, איך שהם נקראים. אממה, הדבר שהפריע לי פה זה העובדה שהמורים שמתראיינים פה הם אלו שמפחדים להתראיין בשמם. כלומר, נוצר פה מצב הפוך. אני לא חושב שצריך לצנזר דעות קשות לשמוע משמאל, אבל העובדה שמורים לאזרחות מפחדים לדבר בשמם, כי הם חוששים שמישהו יראה עליהם במשרד החינוך, המפקחים עליהם, זה מה שצריך להדיג את השר, כי זה הסיפור. הסיפור זה לא הכנס כמו הסר. ולמה לדעתך הם חוששים? בגלל שכנראה באפשרויות הקידום, וכנראה בתוך התחום הזה, עדיף לך להיות בצד שלא יוצא נגד, נגיד, ארגוני שמאל קיצוניים. כן, ריקלין, זה נראה שהקוד האתי באקדמיה חשוב מתמיד. זה מה שבאתי לדבר עליו. הרי יצאנו פה ברעש מאוד גדול רק לפני מספר חודשים, את הסיפור של הקוד האתי שתוך שנה כל המוסדות צריכים למלא. עכשיו, מדברים פה על תיאור אתני, אני רק רוצה לדייק ולהזכיר לצופים הנכבדים שלנו, שתיאור אתני בוצע כנגד יהודים. החליטו שרק אנשים ממוצא יהודי לא יכולים לחיות ברצועת עזה. אגב, משום מה רוצים לעשות את זה בעוד מקומות בארץ ישראל. אז תיאור אתני עשו נגד יהודים, והאנשים האלה, תסלחי לי שאני אומר את זה מהדורות חדשות, כנראה שהם פשוט השתבשה עליהם דעתם, מדברים על תיאור אתני מהצד השני. בקוד האתי דובר שמעשים כאלה אסורים לפגוע במדינת ישראל או במוסדות שלה. אי אפשר שכל פעם משרד החינוך יוצא הודעות, הגיע הזמן שמשרד החינוך גם התחיל לעשות. מצער מאוד להבין שמפקחת במשרד החינוך, כן, מזמינה מורים לאזרחות לכנס שבו אומרים שישראל ביצעה תיאור אתני בצוק איתן.
בהחלט. זה הסיפור.